אבא הציע שנלך ל7 תחנות. הוא הציע שנלך ל7 תחנות. 7 תחנות ליד גבעת נפוליאון. אוקיי, יופי, מעולה. כן, זה רעיון. הנה, וואו, תראה פה, אני חושב שיש בוסים פה. הנה בוסים. הנה בוסים. מה יש לך? אוצר. אוצר של בוסים. תענוג, אה? הנה, האקליפטוסים האלה זה אותם האקליפטוסים של פעם. הם פה כבר דורות רבים, האקליפטוסים האלה. איזה החלקה, החליקה. הנה, אתה מגיע? לוקח? לקחתי. הנה עוד אחד יושב. מי פילל ומי מילל? נתאר לעצמי. תנו לי זיכרונות, חשבתי איפה נמצא דבר הזה. יהיה קצת ככה, אבל נסתדר איתה. לה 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 לה